זה cool, אסנת. ליאלה בדיוק היה כאילו מוזיקה. בואי נראה את הנסיעה ארוכה. וואו, איזה נסיעה ארוכה אנחנו. מתי כבר נלחת? אני לא יודעת איפה. עד שלי. וואו. עד שנגיע, אסנת חייכת. תשירי. אני קליט. היי, שלי. די, יושבים. סירת בבלי. תחגרי גם. סירת, יש לך טיפסים תינוקות. תגיד לה שתחגור. נהג. זה לא של תינוקות. תן לי דברים עתיק. הנהג. אסנת לחוגרת. בטח עליו. תורידי? מה קרה? פה, נהג. טוב. אל תנגן, שומעת, לא חרש. סירת, אפשר סירת. מתוקים שלי. צריך לדבר. תשיר השיר. תתני לי? כן.